שיש לך יראת שמיים, שיש לך אמונה, שיש לך ידיעות, ויש לך רצון, אתה תצא מזה. אדם עושר, תזכור, ואתה יודע את זה לחיים שלך, דיברנו על זה גם שלשום, אני ואתה. אדם שרוצה לצאת מהדכדוך, אדם שרוצה לצאת מהנפילה, הוא יוצא. מי שרוצה לצאת מהצבות, יוצא. השאלה אם הוא רוצה. אדם ששקוע במחשבות, וזה מעציב אותו. אם הוא נשאר במחשבות, הוא יהיה יותר עצוב. אם הוא שוקע במחשבות, הוא עוד יותר עצוב. ואם הוא נכנס לעומק, הוא נכנס לעמוק, הוא נגמר. מה יעשה? מיד, אומר את זה הרב יורם אברג'ל, כותב את זה על הספר הקדוש בעל התניא. הוא כותב, מיד יחליף מחשבה, מיד יחליף רעיון, מיד יחליף מקום, מיד ישנה מקומו, ישנה מזלו. אדם סוגר עצמו בחדר בבית, אמא, אבא, אני בדיכאון, לא לפתוח לי. ועוד מוסיף בקבוק, טמבל. אתה יודע שלחזת לדרדוך? צא, לך לים, לך להתבודד, קח ספר, פגש עם איזה אדם שאתה יודע שהוא אוהב אותך ואתה אוהב אותו, לך לשיחת חברים, לך להתבודד, בוא לכולל, בוא תלמד, בוא תלמד, בוא שב איתי. אתה תהיה אדם עצוב, אתה תהיה אדם שמח ברגע. זה אתה רוצה, לא, אדם מה קורה לו? הוא כבר שם, אז הוא נשאר שם. זהו, אני אין לי מזל, אני אין לי, השם לא אוהב אותי, זהו, אני לא. ואז מה, הוא מאמין לעצמו, הוא נכנס לזה, הוא נשאב לזה. ושאתה נשאב, אתה לא יכול לצאת. הרצון, אלישע בן אבויה, לא היה לו רצון, הרצון, להאמין שהשם רוצה אותי, אני רוצה אותו. הרי אתה יודע את התורה, חוץ מצא, אז בוא בכוח, בוא בכוח, כנס בכוח. יש דברים בחיים, צריך בכוח, לא נפתח הים, כנס למים. ואז מה? הגיעו מים, עד נפש. ויפתח הים. לא נפתח. נפתח, למי? לאחד שרצה יותר מכולם. כנס! למה למים? כי מים זו תורה. כנס לתורה. הבנת הצדיק שלי?